עצרו הכל. מחקר חדש פיתח שיטה לייצור בגדי עור שחורים ידידותיים לסביבה. למה צריך שזה יהיה ידידותי לסביבה? רגע, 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 רגע. מההתחלה. תעשיית האופנה היא אחת התעשיות הכי מזהמות בעולם. מה? אז מה עושים? לא קונים כל כך הרבה. או שאולי נייצר בגדים בדרכים ידידותיות לסביבה. נגיד, יש פיתוח של חומר דמוי עור שעשוי מפטריות, או בד מתפטיר של פטריה, ואז הוא יכול גם להתאחות מעצמו. ויש גם ניסיון לייצר חוטים מעצות. הרי מה הבעיה? שאנחנו קונים ממש הרבה. תעשיית הבדים משתמשת לרוב בבדים סינתטיים, שמבוססים על נפט ופלסטיק. תהליך ייצור מזהם, חיי מדף קצרים, ובסוף השימוש הבגד לא מתפרק ביעילות ומזהם את הסביבה. אבל לא לעוד הרבה זמן! אני מקווה, נראה לי, זאת אומרת. מחקר חדש מציע שיטה חדשה. להשתמש בחיידקים מהונדסים גנטית לייצור חומר דמוי אור בצבע שחור. כי רוב בגדי האור הם שחורים. בונה, יש לזה פוטנציאל. הרי חיידקים מתרבים ממש מהר והגידול שלהם דורש מעט משאבים. הרעיון הוא להשתמש בחיידקים לייצור חומרים. במקרה הזה, תאית. שזו תרכובת טבעית שאפשר להפיק ממנה חפצים דמויי אור. החוקרים בחרו חיידקים שבהם נעשה שימוש רב לייצור תאית. הצבע הטבעי של התאית הוא חום. אבל רציתי שחור. אז אחרי הרבה ניסיונות החוקרים הצליחו להנדס גנטית את החיידקים כך ש יצרו את הפיגמנט מלנין, זה שאחראי על צבע של השיער, האור, העיניים, עד שלבסוף הציגו תוצר ארנק ונעל מחומר דמוי אור בצבע שחור ועם טביעת רגל נמוכה. אבל עדיין אנחנו צריכים לקנות פחות.